אתם יודעים שיש נשק שמסתתר באוויר, בלתי נראה ומוחק אויבים בשקט. לא מדובר במטוס קרב רגיל. זה F-35I אדיר, הצל של ישראל בשמיים, נכנס בשקט, מכוון, והורס בלי להסגיר עקבות. אדיר זה שם לא במקרה, בתרגום, חזק, ומטוס זה הוא הוכחה חיה לשם שלו. מטוס F-35 האמריקאי קיבל עיבוד ישראלי מותאם בדיוק לאזור שלנו, מקום שבו לא אפשרי לוותר על שום פרטים. כשאדיר נוחת, הוא כמעט שקט. כשהוא עף, הוא הופך לסופת חול חשמלית. הוא לא רק מתעלם מרדאר האויב, הוא משבית אותו. החיישנים שלו מזהים מטרות במאות קילומטרים, ולאחר מכן, רק לחיצה אחת והסוף מגיע. בתא הטייס של אדיר, מרגישים כאילו נכנסת לחללית. כל המערכות דיגיטליות, כל ההחלטות אוטומטיות. עם הד הולוגרפי, הטייס מקבל תמונת 360 מעלות של זירת הקרב. החלק המרשים ביותר, אדיר לא רק מגן, הוא יוזם. הוא עבר את גבולות איראן, עצר מטרות גרעיניות והגיע חזרה. בסוריה, הוא עקף את המערכות של אסד והשמיד אותן. האויב בפחד, מעליו מטוס צל שלקח את השקט, ואחרי זה לא נשאר כלום. ישראל מאמצת את אדיר גם למלחמות סייבר, אלקטרוניות ומשימות חשאיות. כפי 35i אדיר מופעל, זה לא רק רדאר שבוקע, גם הרצון להילחם מתמוטט. זו הודעה אחת ברורה, ישראל לא רק מגיבה, היא עושה, בלי הזהרה, בלי דיונים. זו טכנולוגיה של העתיד, מלחמת העתיד, וישראל כבר שם. היא עולה היום כדי לנצח מחר.